ועכשיו איתכם המהדורה המרכזית עם אבי מימרן. שלום לרן לוי. ערב טוב. ערב טוב לך. אתה קצין מילואים בצה"ל, ואתה הגשת היום תלונה ליועץ המשפטי לממשלה. לא היום. הגשתי בערך כשבועיים, תלונה ליועמ"ש בנוגע לתנועת שוברים שתיקה, בנוגע למה שנחשף בתקשורת עם כל התחקירים שלהם, שהם אספו מידע ביטחוני וצבאי, וכנראה גם השתמשו בו. הבנתי. מה בעצם כתבת בתלונה? לפי הבנתי, לפי מה שפורסם, יש פה אירוע אפילו של בגידה, יש פה אירוע בביטחון המדינה, יש פה אירוע של איסוף מידע מודיעיני, יש פה נושאים ביטחוניים חמורים ביותר שהארגון הזה, שפועל כנגד מדינת ישראל, לא מעט זמן, עם כספי מימון זרים, עוסק שימוש בכליו כדי לפגוע במדינה. ולכן צריכים לחקור אותו, למצוא בדיוק מה יש להם, ולהעמיד לדין את האשמים. אני שומע. תגיד, כשאנחנו מדברים על שוברים שתיקה, ורק אתמול מתפרסם שמבקר המדינה טוען שהתחקירים בצה"ל לא נעשים בצורה מקצועית, ולא נבדקים עד תומם, הרבה מאוד תקלות בצה"ל. זה מה שבעצם אומר ארגון שתיקה, רק המבקר המדינה אומר את זה לנו, והם אומרים את זה לעולם. שוברים שתיקה לא מציגים את המציאות לאמיתה. שוברים שתיקה ובצלם וכל הארגונים שעוזרים להם מציגים מציאות מדומה, מציאות מזויפת, בה אנחנו הרוצחים, חיילי צה"ל, אני שם אותם מחאות, הרוצחים, ואותם ערבים מחבלים רוצחים הם הקורבנות. אנחנו נמצאים בתקופה ארוכה מאוד של מעל 100 שנים, מלחמה על הארץ. יש פה מלחמת דת. בחודשים האחרונים ביתר שאת, עם גל הפיגועים האחרון בה נרצחים עשרות אזרחים ועשרות חיילים על ידי בני בליעל שבאים לרצוח אותנו. בשנים האחרונות עשרות או מאות פיגועים כל חודש נגד תושבים ביהודה ושומרון, עוטף עזה, ירושלים ורחבי הארץ. הארגונים האלה, הגיע הזמן שמישהו יעשה סטופ. בארצות הברית של אמריקה הגדולה, הדמוקרטיה הגדולה מהעולם, אין כאלה ארגונים. ארגון כזה לא יכול לעבוד, לא יכול לפעול. רק אצלנו ארגונים עובדים עם כספים זרים, מנסים לפגוע במדינה. וזה רק אצלנו קורה. תגיד, כשאני מדבר איתך הערב, וברקע יש לנו את פרשיית החייל שירה בחברון, ואתה מדבר בדיוק על הנקודות הללו, על התחקירים, על ההתנהלות בתוך הצבא, על הבדיקות הפנימיות. מה אתה אומר על הפרשייה הזו? הפרשייה מעציבה אותי מאוד. מעציבה אותי, ולכן פתחתי את העצומה מיום חמישי, שעליה חתמו יותר מ-57,000 אזרחים. מעציבה אותי על התנהגות של שר הביטחון, ראש הממשלה, שבאותו ערב, כמו שדיברת, התחקירים, אפילו שהתחקירים לא הסתיימו, ועד כה הם לא הסתיימו, למה עדיין, בית משפט עדיין לא החליט על מה קורה איתו, עם החייל, יצאו בהתקפה חסרת תקדים, נגד חייל, צה"ל, מפקירים אותו לגורלו, וזה לא רק זה. העניין, בוא נגיד שהסימפטום של מה שקרה שם הוא סימפטום קטן, שהגיע אחרי תקופה ארוכה של הפקרות של חיי אדם, של לוחמים. מדברים איתנו על מוסר, שצבא הגנה ישראל אנחנו מוסרים. אבל מה עם המוסר של מדינת ישראל כלפי אמהות החיילים ואמהות אנשי כוחות הביטחון שמשרתים עכשיו ברגע זה, ואלו האמהות שבניהם או בנותיהם נהרגו או נרצחו על ידי בליעל? איפה המוסר היהודי כלפי האם שעכשיו בוכה שהבן שלה נרצח בגלל שאנחנו היינו יותר מדי מוסריים ולא רצינו לראות בטעות באיזה מישהו לא בלתי מעורב? איפה המוסר שלנו? אנחנו לא רוצים להיות עם מוסרי, אנחנו רוצים שהבנים שלנו יחיו. אני מעדיף שמיליון אמהות, מיליון, לא 100 או 1,000, כמו שחברי טוענים, מיליון אמהות של ערבים
יבכו ולא אמא אחת יהודי. ונושא מה שקורה עם החייל הזה, אתמול הייתי בהפגנה, וגם נאמתי בהפגנה מול בית הדין הצבאי בקסטינה, שגם מחר אני אהיה שם. חלה דברים מאוד חמורים. התובע הצבאי קורא למחבל הרוצח המנוח. לאן הגענו? הערבי הרוצח נהיה המנוח, וחייל צה"ל נהיה הרוצח. השתגענו לגמרי? לאן הגענו? היום קיבלנו מכתב מאחד הסנטורים מארצות הברית, מכתב שבו מאשים אותנו בפשעים ובכל מיני בעיות כאלה, אבל המכתב הזה הגיע רק לאחר שבוגי וביבי תקפו את החייל. הרי זה מה שאמרתי, גם טענתי בימים האחרונים, שאתה פשוט נותן כלים לאויבי ישראל, נותן להם כלים להגיד שצבא הגנה על ישראל רוצחים. לאן הגענו? אנחנו מדברים על חיות אדם שבאו לרצוח, הם לא באו לחלק מנות בפורים, בחג פורים שאמרו משמוח, הם באו לרצוח, הם דקרו חייל, החייל ירה במחבל שזז, רואים סרטונים טוב מאוד, הוא זז, הזיז את ידו, היה עם מעיל הרבה מאוד ביום קיץ חם, המעיל הזה היה לו סימנים נפיחות, כאילו של חגורת נפץ. אני רוצה להגיד לכל המבקרים, מה היה קורה, חס ושלום, של אותו מחבל היה נושא על גופו חגורת נפץ, והיה מתפוצץ, והיו נרצחים עוד עשרות חיילים ואנשי כוחות הביטחון. מה הם היו אומרים? הסיכון של האחוז אחד, המאית אחוז אחד הזאת, לא צריכים לקבל אותה. מחבל שבא להרוג אזרח או חייל יהודי, ישראלי, צריך לדעת שדינו מוות. לא ייתכן שהם יחזרו לביתם, אני גם את גופותיהם, מה שפתאום ראש הממשלה אתמול התעורר אתמול, שטען שלא מחזירים גופות של חיילים, הייתי את הגופות שלהם משליך לים, כמו שעשה עם בן לאדן, והוא עוטף אותם באור חזיר, ואחרי כמה שבועות הם לא ירצו אותם. לא ייתכן שאנחנו נהיה מוסריים כלפי אויבינו, ולא נהיה מוסריים כלפי חיילים שלנו. אני מודה לך על הדברים הללו. נשמעו באמת מהלב, עם הרבה עבר שלך גם בצה"ל, וגם כאזרח כאן במדינת ישראל שאכפת לו. רן לוי, קצין מילואים, תודה רבה לך. תודה רבה. אני רוצה לעשות כמה דברים, משפט אחרון. ממש בקצרה. אני מבקש מכל חיילי צה"ל, אני קודם כל מחזק את ידיהם של אנשי כוחות הביטחון וחיילי צה"ל בכל רגע נתון, בכל מקום נמצאים. חיילים יקרים, שמרו על חייכם, שמרו על חייכם. אם אתם מזהים סכנה אשר מאיימת עליכם או על חיילים אחרים או אזרחים אחרים, תראו על מנת להרוג, ולא תבכו אחר כך או אמהותיכם יבכו עליכם. תהיו חזקים, ואני מאחל מחר לחייל שמחר אחרי הדיון כולנו שמה נהיה, הוא יצא לביתו. זה מה שאני מאחל. תודה לך, רן לוי. ערב טוב. תודה. עכשיו אתכם, המהדורה המרכזית.